סבבה, אבל בזמן שאתה בודק את השטח המת, מה קורה? מי עוברת את המעבר חצייה? סקנה, אחי. אז בואו נכניס 4 מוטיבים, תסתכל עליי. מאותת לימין, בודק במראה ימנית, שטח מת, סקנה. שטח מת, סקנה, שטח מת, סקנה. אני רוצה איזה 3-4 פעמים שטח מת וסקנה, ולמה? רק מישהו במקום דינמי, אתה לא יכול להגיד בוא איזה כוסית בא לי משמאל, כי אז תקבל את הסקנה לתוך הפנים. לכן שטח מת סקנה. עוד חפירה קטנה ואני מסיים. אותה מפרדה צומחת וגודלת ויוצרת לך אפקט שנקרא נתיב האצה או נתיב השתלבות. נמצא לעתים רחוקות בתוך העיר. מה זה אומר לבן? נתיב האצה או נתיב השתלבות, אני תכף אראה לך מה זה, אני רק אסביר לך מה זה, בסדר? יופי, קודם כל איך אתה מזהה שיש לך נתיב האצה? מיד אחרי הסיבוב לא יחכה לך קו דק, יחכו לך קווים שמנים ורחבים יותר. כאלה? כאלה. ואז בעצם התנועה זורמת כאן, ואתה יכול להיכנס יחד איתם ולהשתלב. זה אני יודע. או לחילופין, להאט, לתת להם לעבור, ואחר כך להיכנס. סבבה? זה השתלבות, לא עצה. השתלבות, נתיב השתלבות. עכשיו, הקטע הוא שלעיתים רחוקות אתה תסתכל בזה בעיר. למשל, שאנחנו לפני פה ימינה אין את זה. אוקיי. אבל אני אראה לך שיש גם... שיש גם. בוא נצא לדרך רגל מעל הברקס, אחי. רגל על הברק. תעביר ל-D, אותת לשמאל שידוך שאתה מתחיל בנסיעה, ומיד תאותת לימין. תוריד טיפה את הרגל, תן לו לעבור, שהוא יציק לנו. יופי. איתות לימין יש לי? מראה ימנית הייתה לי? לא. אז אני רוצה מראה ימנית? תודה. נכנס לימין, אם הסקנה הייתה קרובה, קדימה, תגיע עד המעבר חצייה, תעבור את מעבר החצייה. זוהי שפת הצומת, אתה רואה את שפת הצומת? תגיע עד אליה, אחי. סובב את הראש לשמאל, אפשר להיכנס. ניתן לאופנוע לעבור עבר, תודה אחי ימינה, זה אפקט התחת גם פה קורה. הבנת את העניין, תודה רבה אחי. קיבלנו את אפקט התחת, אני רואה שאתה מתחיל להבין את הדברים, יפה מאוד. יופי, בוא נפנה ימינה אחי, איתות לימין יש לי? מראה ימנית, תראה איך אני בודק במראה ימנית, תראה מראה, יופי, ראינו, ופונים ימינה. מה מטריד אותנו? חבר'ה מהבאר ומשם. כל הקומפלקס הזה מטריד אותך, בסדר? בוא נפנה ימינה, ניפטר מהסקנות. קודם כל נעלה על מעבר החצייה. אין אף אחד. תעלה על המעבר החצייה. מה עם השטח המת משמאל? הכל בסדר? לא, יקים עכשיו רכבים. עכשיו, זה לא רק זה, אתה רואה את האוטו האפור שם חונה שם, הוא יכול לבוא גם לכיוון שלו. להמשיך באיתות? כן. ניתן אסקודה לעבור. מצוין ילד, כל הכבוד. אוי, בא משהו. חכה, זה יופי, זה למדת, אחריו, אפקט התחת. הבנו את העניין, תודה רבה. חונים, אנחנו ישר בקונים. אנחנו בקונים, יש סי לחוש הרמותה, יאללה. יופי. של מי הזכות דימה פה לנסיעה ישר? שלנו. אם היינו פונים שמאלה, לרכב שבא ממול. נכון? נהייתי פה שלא נוכל מכה. קצה הרחוב, אנחנו פונים ימינה איתה. פוצי, איתה, יופי, קדימה. יש לי מלא תלמידים חדשים, אני צריך לזכור מי, מה, מו וימינה. איתות הימין יש לי? מראה ימנית הייתה איזה יופי, מה נשאר לי? השטח המת